8:20 חטיבת יונתן, אומר שלום לבני, מחייך אל העולם, עולה במדרגות לקומה השנייה, מגיע מיוזע כאילו חזרתי מריצה. את הצלצול מיד אני שומע, רץ מהר לפני שאורטל תגיע. 100, אני רוצה רק 100, אני כבר משתגע מכל המבחנים. 100, אני רוצה רק 100, את החומר לא יודע, גם השליפים לא עוזרים. 9:50 רצים לקיוסק, הבטן מקרקרת, אני רוצה רק טוסט. ניגשת למוכרת, מבקשת בנימוס, מבזבזת את הכל, לא נשאר לאוטובוס. אחרי הטוסט רצים ריצת 2000, מרגיש שבוז וזה לא אכפת לחיים. כוח, אני צריך הכוח, כבר לא מרגיש את המוח, כי עברו המיצבים. כוח, אני צריך עוד כוח, נמצא עמוק במוח, למידה משמעותית. 12:15 מאחר לשיעור, עבודה ושעה נוספת, זה היה די ברור. מתפלל שהמחנכת רק תופיע, אותי תציל מהעונש ותרגיע. סוף יום, מחכה לסוף יום, רק רוצה לישון ולצאת עם חברות. סוף יום, מחכה לסוף יום, שהמורה תפסיק לנשום ולא תיתן לי שיעורים. 1:22 כבר סופרת הדקות, שום דבר כבר לא נקלט, המורות לא מוותרות. ובסוף תמיד אני יודעת, שיעורים כבחברים כבר מתגעגעת. תודה על היום הכי נפלא, הכל היה בדיחה, אל תיקחו את זה ללב, לחזור עם תקופה עכשיו, אני פה מאוהב. שכבה של כוכבים